אתה הלב של אימא, כתבה ריקי זקן. ילד של אהבה, אתה הלב של אימא. לאהוב אותך זה לרקוד בין כוכבים שובבים. אתה הכוכב של אימא, אין עוד כמוך כוכבים. אתה הלב של אימא, לאהוב אותך זה החיים. נשיקה מודבקת או נשיקה מרחפת, מתמיד ומאז, יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. הצחוק יפה, נצחק מכל הלב. אתה הלב של אימא, לב אוהב. לחבק אותך זה החיים. אתה הלב של אימא.